למה זה חייב להיות כל כך מסובך? מה אם אני פשוט בחור טוב שרוצה למצוא בחורה טובה, שאני אוהב אותה והיא תאהב אותי? מה אם אני לא אוהב להצטלם? מה אם אני לא בחור של אפליקציות, פילטרים, אינסטגרם וזיופים? למה זה לא יכול להיות פשוט, כמו פעם? אם שאלת את עצמך את השאלות האלה, אתה לא לבד. גם אני שאלתי את עצמי את השאלות האלה בעבר. אז מה שאני רוצה לעשות בסרטון הזה, זה לתת לך את הפתרון לשאלות האלה. אז פתיח ומתחילים. האם אי פעם טעית אם מגיע לך יותר מלהחליק ימינה ושמאלה ללא תוצאה? האם אי פעם חלמת על כסף מערכות יחסים מתוך מקום של חופש ובחירה, מבלי להתפשר או להתבאס? קוראים לי יוסיף גונן, ובשנים האחרונות עסקתי בדיוק את זה. הערוץ הזה הוא בשבילך? אז הנה זה בא. אם אתה כמוני בטח שמת לב שהכל היום מרגיש טיפה מזויף, הכל זיופים ופילטרים ואתה יודע, וכל בחורה מצטלמת מאלף זוויות שונות רק כדי, אתה יודע, לגרום לך לעשות ללייק ולעקוב אחריה, וזה נראה שכולם, אתה יודע, חיים דרך הסמארטפון ומנסים לתעד כל רגע ולעלות כל דבר לסטורי, ואתה לא כזה, נכון? אתה לא רוצה להיות כזה, אתה רוצה לחיות את הרגע ולא לתעד את הרגע. ואני כמוך, אני הבאדם האחרון שקנה את הסמארטפון, תמיד התגעתי בזה שיש לי טלפון ישן. אני אולי אחד האנשים האחרונים שהורידו אינסטגרם. אתה יודע, אני, אם הייתי יכול, הייתי בונה מכונת זמן וחוזר ל-50s ומקים להקת רוק אנד רול או משהו בסגנון, אתה יודע. בחור של פעם, לא בחור שאוהב לעשות שואו אוף ולראות הכל ולשחק אותה כאילו איזשהו משהו או מה שזה לא יהיה. אתה יודע, אני חושב ש... בלי קשר רק לעולם הדייטינג וההיכרויות וכל האפליקציות האלה, אני חושב שכתרבות, כעולם הערבי, אנחנו חווים הרבה שינויים שחלקם לא תמיד לטובה, אתה יודע, תרבות הצריכה, תרבות השפע, תמיד לחפש את הדבר הבא, אתה יודע, כל שנה, כל שנתיים להחליף טלפון, לא כי אנחנו באמת צריכים, אלא כי תמיד יש משהו חדש ויותר נוצץ, הזום אוויר חוגג, ההתחממות הגלובלית, טונות של בגדים נזרקים ו... אמצע המדבר, כי אין כבר מה לעשות עם כל כך הרבה בגדים, אז זה פשוט נזרק וזה מזהם את הסביבה, וכמובן שזה משפיע על עולם הכירויות, עולם הדייטים, שהיום הכל נגיש, הכל זמין, ואתה תואל עצמך, איך אני יכול להישאר אמיתי, אותנטי, כמו שאני, ולמצוא אהבת אמת, באמת בעולם שהוא, אתה יודע, קצת משתנה, נכון? ועולם שהוא, כן, הוא מלא בפילטרים ומלא באפליקציות ומלא ב... פוזה וכל הדברים האלה, ואיך אתה באמת יכול למצוא אהבת אמת ולהיות מי שאתה, ולמצוא מישהי אמיתית בתוך כל העניין הזה, אז זה באמת מעניין, זאת סוגיה שמאוד מאוד חשוב לדבר איתך עליה. והנה העניין, אם אתה לא יכול לנצח אותם, תצטרף אליהם. באיזשהו מקום אתה צריך להבין שלא הכל זה שחור או לבן בחיים, לא הכל בחיים זה או טוב או רע. יש הרבה באמצע. לחלק מהדברים הרעים יש צדדים טובים, לחלק מהדברים הטובים יש צדדים רעים. ובסופו של דבר העידן שלום באמת פתח המון הזדמנויות, פתח המון אפשרויות, ומהרבה מהם אפשר ליהנות. אז לא הכל רע. הנה איפה שזה נהיה מעניין. בגלל שהיום כולם מנסים לצנזר, וכולם מנסים לראות מושלמים, ומה שנקרא to conform, כלומר להתאים את עצמם, ולא להראות את הפגמים שלהם. דווקא בעידן של היום, מי שהוא אמיתי, מי שאותנטי, מי שלא מתבייש לראות את מאחורי הקלעים, מי שלא מתבייש לראות את הפגמים, את החסרונות, את הפחדים, את החששות, אלה אנשים שהכי ממגנטים לתוך החיים שלהם, אנשים וכמובן נשים, בחורות. אז אל תנסה לראות מושלם, אל תחשוב שאתה צריך שיהיו לך את החיים המושלמים, אל תחשוב שאתה צריך שהכל אצלך יהיה נקי ומסודר ונוצץ וכמו של כולם, לא. ממש לא. דווקא אלה שמראים את החסרונות, שמראים את הפחדים, שמשתפים בחששות, אלה אנשים שהם הכי מושכים. כי כולם מנסים לראות מושלמים, כי כולם מנסים להסתיר את הפגמים שלהם, כי כולם מנסים לערוך ולשים פילטרים. אז מי שלא שם על עצמו פילטרים, מי שלא מצנזר את עצמו, מי שלא מנסה להתאים את עצמו, אלה אנשים שהכי מושכים לחיים שלהם בחורות. אז זה הדבר הראשון. אתה לא צריך להיות כמו כולם. הדבר השני זה שאל תאמין לכל מה שאתה רואה. כשאתה רואה עכשיו בחורות שהכל נראה מושלם בחיים שלהם, והכל יפה, והכל צבעוני, והכל נהדר, והכל ארוך ומפולטר, אל תחשוב שהחיים שלה מושלמים. אני מבטיח לך, היא לא מצאה את הסוד לאושר. גם היא יוצאת ביום שישי בערב עם חברות שלה, אוכלת המבוגר, קמה למחרת עם בטן נפוחה, וכל השבוע אוכלת על עצמה תסביכים מול המראה, שנראית יותר שמנה ממה שהיא זכרה. אתה יודע, היא גם עובדת, היא גם לומדת, גם לה יש חיים, ואולי אתה רואה אותה ואתה חושב, אומי גאד, היא מושלמת, למה שהיא תרצה אותי, יש לה הרבה עוקבים, יש לה הרבה לייקים,
או מה שזה לא יהיה. אל תחשוב ככה, היא רק בן אדם ורוצה לאהוב ולאהב בדיוק כמוך. היא לא שונה מזה, אתה לא פחות טוב ממנה, היא לא מיוחדת, היא עדיין רוצה להכיר, אוקיי? לאהוב ולאהב זה צורך ביולוגי שיש בתוך כל אחד ואחד מאיתנו. הנקודה הבאה היא ליצור ולא לצרוך. אז אני יכול להבין אותך, באיזשהו מקום אתה אומר, שמע אוסיף, אני רוצה לחיות את הרגע. אני לא רוצה לתעד כל דבר מהחיים שלי, אני לא רוצה לעשות, אתה יודע, בכל דבר טוב שאני אעשה, לעצור הכל, לצלם וכל הדברים, אני פשוט רוצה לחיות את הרגע, ולהיות ליהנות מהרגע בלי מחשבות. אני מסכים איתך, ולכן אני מציע לך לעשות כמה דברים. דבר ראשון זה ליצור ולא לצרוך. אל תצרוך את כל מה שאחרים עושים, אל תצרוך, אתה יודע, אל תסתכל על פרופילים של בחורות אחרות או פרופילים של אנשים אחרים, אל תסתכל על סטורים של אנשים ואל תעקוב אחרי אנשים שלא מועילים לחיים שלך, כי זה באמת באמת מיותר, זה מבזבז לך זמן. תראה את זה בתור כלי עבודה שאתה משתמש בו כדי לקבל תוצאות מסוימות, כלי שנועד לשרת אותך. עכשיו, אתה שואל את השאלה, אוקיי, אז איך אני יכול פשוט ליהנות מהרגע, אבל עדיין לשלב את זה בחיים שלי? אז אני רוצה לתת לך דוגמה מהיסטורי שפרסמתי אתמול, ואתה יכול לראות שיש לו, ואתה אשים פה תמונה, 600 אנשים שצפו בזה, אז קודם כל אני רוצה להסביר לך שתבין מה הכוח של סטורי אחד. אתה צריך להבין ש... 600 אנשים, חלק מהם לא ראיתי 10 שנים ויותר, חלק מהם זה בחורות ששכבתי איתן וכבר שכחתי שהן קיימות והן עדיין רואות אותי וצופות בי ואני יכול לראות שהן עדיין על הרדאר. אז תבין שזה שאתה מתעד את הרגע לפעמים קונה לך רגעים אחרים וטובים. אז לפעמים שווה להפסיד רגע אחד כדי ליצור הרבה רגעים אחרים, קח את זה בחשבון. אבל מה שאני רוצה להגיד לך, אני שמתי פה את התמונה, אתה צריך להבין שאת התמונה הזאת לקח לי שנייה וחצי לצלם. אני הייתי עם חברה שלי ביפו, אכלנו שוארמה, ופשוט צילמתי את התמונה הזאת, אמרתי, צלמי אותי רגע, זה הכל. נהננו מהערב, לא התעסקנו בטלפונים בכלל, יש לנו פוליסה שכשאנחנו ביחד אין טלפונים, אין הודעות, אין אינסטגרם, אין יוטיוב, אין כלום. זה רק אני ואת. אבל היא יודעת שכל פעם שאנחנו הולכים לאיזשהו מקום, אני צריך שתוציא לי תמונה אחת. זה הכל. זה לוקח 3 שניות. ליטרלי טק, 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 זהו, נגמר. ממשיכים בחיים שלנו. ולכן, תיצור, אל תצרוך, תראה את זה בתור כלי עבודה, אבל גם תבין שלפעמים רגע אחד עדיף לך, אתה יודע, 10 שניות לא לחיות את הרגע, ובזכות זה שיהיו לך המון המון רגעים אחרים שאתה תחיה בצורה מאוד מאוד יפה. אז תיצור, אל תצרוך, תעשה את זה בתור משהו שהוא שגרתי, ממש קח לך רגע אחד, שנייה אחת, אל תהיה פרפקציוניסט לגבי זה, אוקיי? אל תחשוב, אוקיי, זה לא מושלם, אבל זה צריך לעשות עוד פעם. לא, כמו שאמרנו, בלי פילטרים, זה לא צריך להיות מושלם. עכשיו, הנקודה הבאה שלי היא כזאת, תראה, יכול להיות שיש גם משהו די טוב בזה, שאתה רואה פתאום אנשים אחרים נהנים, שאתה רואה פתאום את ההיילייטס של אנשים אחרים, וזה גורם לך להרגיש באיזשהו מקום שאולי אתה לא באמת חי. יש בזה משהו רע, נכון? כי זה תמיד גורם לך להרגיש שאתה לא מספיק טוב, אבל יש בזה גם משהו טוב. כי מהניסיון שלי, הרבה גברים לגמרי מזניחים את החיים שלהם ברמה מסוימת, ואתה צריך לחשוב לאיזה חיים הבחורה הזאת שאתה רוצה להכיר הולכת להיכנס. אז כן, זה חשוב להשקיע בעבודה. זה חשוב להשקיע בלימודים. החיים של רובנו ביום יום משעממים, וזה טוב. אין עם זה בעיה. אבל אתה גם צריך שתהיה לך רוטינה מסוימת. אתה צריך גם להתחיל לחיות את החיים בשבילך עצמך. לעשות דברים שמעניינים עבורך. אוקיי? אתה רוצה לחשוב לאיזה חיים אתה הולך להכניס אותה. מה אתה עושה? איפה אתה מכיר את הבחורות האלה? כן, אולי כדאי שגם תבין, אוקיי, אולי אני באיזשהו מקום גם צריך להתחיל להשקיע בחיים החברתיים שלי יותר. להתחיל לעבוד על המעגלים החברתיים שלי. להתחיל לצאת למקומות, להיות נוכח במקומות. לא כי זה מצטלם טוב, ולא כי זה נראה טוב, אלא כי אני מבין שבונה, הזנחתי את החלק הזה, ואם אני באמת רוצה להכיר את הבחורות שאני רוצה, אולי כדאי שאני אהיה נוכח במקומות, ולא רק יושב בבית לבד. עכשיו, הנקודה האחרונה זה שהרבה פעמים קל להאשים. קל להאשים את זה שזה בגלל העידן החדש, וזה בגלל שאני אמיתי וכולם מזויפים, והכל פילטרים והכל זיפים, וסמיד קל להאשים ולהפנות אצבע מאשימה כלפי חוץ. אבל לפעמים אתה צריך להבין שבלי קשר לזה, מאז ומעולם גברים תמיד היו צריכים להשחיז את כישורי החיזור שלהם. אוקיי? אז אל תחפש בכך להאשים את המבחוץ ותחפש לקחת את החיות ולחשוב, אוקיי, מה אני באמת יכול לשפר? מה אני באמת יכול לשפר בעצמי כדי לקבל את התוצאות שאני רוצה? אוקיי? זה לא אומר שאתה לא טוב, זה לא אומר שאתה לא מושלם, זה לא אומר שאתה לא זכאי לזה כמו כל אחד אחר,
אבל זה כן אומר שיכול להיות שבאיזשהו מקום, אתה יודע, אתה צריך ללמוד לפלרטט יותר טוב, אתה צריך ללמוד לנהל דייטים יותר טוב, אתה צריך ללמוד לשמור על זה חם לאורך זמן, אוקיי? והדברים האלה הם לא קשורים לשום עידן חדש כזה או אחר, זה קשור לזה שזה היה מאז ומתמיד, ואין בזה שום דבר רע בזה שאנחנו צריכים לשפר את זה בתור גברים. בתור גברים, אנחנו אלה שאחראים על האינטראקציה. אנחנו אלה שאחראים על החלק ההתחלתי. אנחנו אלה שיוזמים את השיחה. אנחנו אלה שיוזמים את המגע. אנחנו אלה שמקדמים את הדייט. ולכן, מאז ומעולם אנחנו צריכים לשפר את העניינים האלה. אז כן, אל תחפש להאשים כלפי חוץ ותחפש לקחת אחריות. תחפש לשפר ולהשתפר כדי לקבל את התוצאות שאתה רוצה. עכשיו, אם אתה רוצה להתייעץ איתי באופן אישי ובחינם, מה שאני ממליץ לך לעשות זה ללחוץ על הלינק למטה ולשלם שיחת ייעוץ. אתה בעצם יכול לבחור יום, אתה בוחר שעה, ואני או אחד מהנציגים שלי נחזור אליך לשיחה קצרה, שם אנחנו נטו נשאל אותך כמה שאלות קטנות כדי לראות אם ואיך אנחנו יכולים לעזור לך בצורה הטובה ביותר, ובמידה ונראה ואכן אנחנו יכולים לעזור לך, אנחנו נתאם לך שיחת ייעוץ חינם אחד על אחד איתי. אז תלחץ על הלינק למטה, תשרן יום, תשרן שעה, ואני אראה אותך בסרטון הבא.